כולנו שומעים בעיתונים ובטלוויזיה על מצב העוני בישראל ובעולם. אבל אם נחשוב על זה לרגע, איך בעצם מגדירים עוני? כיצד מודדים אותו? ומה המשמעות שלו בפועל? עוני הוא מצב שבו הכנסתו של אדם או הכנסתה של משפחה נמוכה מקו העוני. ישנן שתי גישות לקביעת קו העוני. לפי הגישה המוחלטת, קו העוני הוא הסכום המינימלי הנדרש לרכישת סל מוצרים בסיסי הכרחי לקיום. הסכום מחושב על ידי אנשי מקצוע לפי הערכת העלות של סל מוצרים מוגדר. לעומת זאת, לפי הגישה היחסית, קו העוני הוא הכנסה בשיעור הנמוך במידה רבה מההכנסה האופיינית בחברה. בישראל, כמו ברוב העולם המערבי, מודדים עוני לפי הגישה היחסית. אז איך בדיוק מגדירים עוני לצורך מדידה בישראל? קו העוני בישראל מוגדר כמחצית ההכנסה הפנויה החציונית לנפש תקנית. נשמע מסובך? בואו נעשה בזה סדר. הכנסה פנויה היא הכנסה מעבודה, רכוש והון פרטי לאחר ניכוי מיסים ובתוספת תשלומי קצבאות שמשלמת המדינה. אז מה זו הכנסה פנויה לנפש תקנית? ההכנסה הפנויה מחולקת למספר הנפשות במשפחה. כשיש במשפחה יותר משני אנשים, התוספת על כל אדם נוסף הולכת וקטנה ככל שגדל מספר הנפשות במשפחה. בדוגמה, משפחה בת שמונה נפשות שקולה ל-5.2 נפשות תקניות. ומה זו הכנסה פנויה חציונית? כשיש לנו סדרת נתונים שאפשר לארגן אותם בסדר עולה, הנתון שנמצא במרכז נקרא חציון. ההכנסה החציונית היא ההכנסה של אחוזים מהאוכלוסייה יש הכנסה נמוכה ממנה, ולחמישים האחוזים האחרים יש הכנסה גבוהה ממנה. אז עכשיו אנחנו מבינים את כוונת התביעה: קו העוני מוגדר במחצית מההכנסה הפנויה החציונית לנפש תקנית. קו העוני נקבע מחדש מדי שנה בשנה, על פי ההכנסה המאפיינת את החברה. המוסד לביטוח לאומי מפרסם בכל שנה את דוח ממדי העוני והפערים החברתיים, ובו מופיע קו העוני העדכני, מידע על השינויים בממדי העוני על ציר הזמן ונתונים נוספים. בשנת 2016, קו העוני לאדם החי לבדו עמד על 3,264 שקלים. קו העוני למשפחה שבראשה הורה עצמאי שיש בה שלושה ילדים עמד על 8,357 שקלים ולזוג עם ארבעה ילדים על 11,099 שקלים. אם ישתכרו שקל אחד יותר לא יחשבו כמי שחיים בעוני. תכולת העוני היא אחוז האנשים החיים בעוני מתוך האוכלוסייה. בשנת 2016 עמדה תכולת העוני בקרב משפחות על 18.5% ובקרב ילדים על 31%. בישראל תכולת העוני היא הגבוהה ביותר בהשוואה למדינות ה-OECD. רבים מהאנשים החיים בעוני מתקיימים מהכנסה נמוכה בהרבה מקו העוני. המרחק בין ההכנסה בפועל של האנשים החיים בעוני לקו העוני נקרא עומק העוני. בשנת 2016, בממוצע על פני כל המשפחות החיות בעוני, ההכנסה הפנויה לנפש תקנית הייתה נמוכה ב-33% ו-7 עשיריות האחוז מקו העוני. ההכנסה הפנויה הממוצעת של אדם בודד החי בעוני הייתה 2,110 שקלים, כשקו העוני הוא 3,264 שקלים. ההכנסה הפנויה הממוצעת של משפחה שבראשה הורה עצמאי עם שני ילדים החיים בעוני היא 4,720 שקלים, כשקו העוני עמד על 6,920 שקלים. גמלת הבטחת הכנסה נועדה להבטיח דמי קיום מינימליים למי שאין להם כל הכנסה אחרת ואינם יכולים לעבוד. נכון לשנת 2018, סכום הגמלה המינימלי לאדם החי לבדו היה 1,388 שקלים, ולמשפחה בת שני ילדים או יותר, 3,383 שקלים. לסיכום, קו העוני הוא מספר שמחלק את האוכלוסייה באופן דיכוטומי לאנשים שחיים מתחת לקו העוני ולאלה שמעליו. עם זאת, הוא אינו מעיד על רמת החיים בפועל של בני אדם, מפני שרבים מהאנשים החיים בעוני מתקיימים מהכנסה נמוכה בהרבה מקו העוני. ולעומת זאת, מי שהכנסתו גבוהה בשקל אחד מקו העוני, כבר אינו נספר כמי שחי בעוני. ואולם, הגדרה של קו העוני היא כבדת משקל בקביעת מדיניות חברתית, ומאפשרת השוואה בין קבוצות, וכן השוואה לאורך זמן. חשוב שאנשי מקצוע העובדים עם אנשים החיים בעוני יבינו מהו עוני, מהן משמעויותיו החברתיות הן השפעותיו על חיי היום-יום. בכל הסוגיות האלה נעסוק בסרטונים הבאים ובספר הקורס "עבודה סוציאלית מודעת עוני".